מאגר לוויתן, מאגר הגז הגדול ביותר של ישראל, הושבת לאחרונה מספר פעמים בשל המצב הביטחוני. לפי דיווח שהעבירה לבורסה NewMed Energy, המחזיקה ב-45% מהמאגר, ביצע לוויתן מספר הפסקות יזומות של הפקת הגז. ברקע, מתקפות הטילים והכטב"מים על ישראל. בניו-מד טענו כי מדובר בנוהל שגרתי שמבוצע מעת לעת על פי שיקולים תפעולים של המערכת, והדגישו כי הירידה בהיקף ההפקה של הגז כתוצאה מהשבתות הייתה זניחה יחסית. עם זאת, בדיווח לא צוין האם משרד האנרגיה הוא זה שהורה על שבתת המאגר, או שמאחורי ההחלטה עומדות השותפות עצמן. גם במשרד האנרגיה סרבו לומר אם הם אלה שהעבירו את ההנחיה. חוסר המענה לציבור בשאלה מי מקבל את ההחלטות על השבתת מאגרי הגז מעורר סימני שאלה. במיוחד בזמן מלחמה, עדיף היה להימנע מהתחושה של היעדר מבוגר אחראי ששולט על משק הגז.